שם, בין המסלולים של מאדים וצדק, בערך במרחק 500 מיליון קילומטר מכדור הארץ, חג כדור מתחתי בגודל של מסצ'וסטס. זה לא ירח, זה 16 פסיכה, אחד האסטרואידים הכי מסיביים במערכת השמש שלנו. וזה האסטרואיד שהדרואידים שלנו מחכים לו. האנושות הצליחה לשלוח חלליות רובוטיות לכל מיני סביבות בחלל. ענקי הגז שבתאי וצדק, המים הקפואים של אירופה, והדיונות הסלעיות של מאדים. אבל פני השטח של פסיכה הם לא סלע קשה, הם מתכות כבדות. האסטרואיד מכיל בעיקר ניקל וברזל. הגוף הכי גדול הידוע עם הרכב כזה. אבל אנחנו לא יודעים עדיין איך הוא נראה. תמונות הרדאר העדכניות הכי טובות שלנו מראות מריחה מפוקסלת. זה השתנה ב-2026, כשחללית לא מאוישת שנשלחה כחלק מתוכנית דיסקאברי אמורה להגיע. אז למה נאסא כל כך מתעניינת בפסיכה? האם אנחנו עומדים לכרות את כל המתכת או לבנות מגנט חלל ענק? למעשה, הסיבה האמיתית נמצאת ממש מתחת לרגלינו. חושבים שליבת כדור הארץ מכילה מרכז ניקל ברזל מוצקה, עם שכבה חיצונית מותכת. אבל נמנע מאיתנו לחקור אותה מקרוב, בשל 2,800 קילומטר של סלע מוצק. הכי עמוק שאי פעם קדחנו היה 12 קילומטר. אפילו אם נוכל להגיע עמוק יותר, הלחץ בליבה הוא פי 3 מיליון מזה שעל פני השטח, עם טמפרטורה של 5,000 מעלות צלזיוס. בפשטות, מסע למרכז כדור הארץ אינו בחשבון כרגע. אז מדענים היו חייבים לפנות לשיטות לא ישירות כדי לחקור את הליבה, כמו מדידת גלי רעידות אדמה שעוברים דרכה, או לחקור מינרלים שחושבים שנוצרו שם. אבל אולי הדרך הטובה ביותר לחקור את החלל הפנימי של כדור הארץ היא דרך ביקור בחלל החיצון. אחרי הכל, יש לנו מושג די טוב איך פלנטות נוצרות. אבק וגז חגים סביב השמש הצעירה שלנו, מקוררים ומתנגשים כדי ליצור כמה אלפי גופים מיניאטורים, להם אנחנו קוראים פלנטסימלים. כשהם ממשיכים לחוג, כמה מצטברים כדי לגדול יותר. לבסוף יוצרים את הפלנטות שלנו. אחרים חווים התנגשויות ששוברות אותם לפיסות קטנות. האסטרואידים שאנחנו רואים היום בחגורה בין מאדים לצדק. מה שעושה את פסיכה לי מיוחדת, זה שנראה שהיא הייתה פלנטסימלית בדרך להפוך לפלנטה, עם חוץ סלעי שמקיף ליבה מתחתית. אבל ההתקדמות שלה נקטעה על ידי סדרה של התנגשויות עם פלנטסימלים אחרים. זה העיף את המעטפת הסלעית עד שרק הליבה נשארה. לחוות את כל ההתנגשויות ההרסניות האלו, בלי כאלו שמוסיפות חומר, זה מאוד לא סביר סטטיסטית. מה שהופך את פסיכה להזדמנות נדירה לחקור ליבה מתחתית חשופה. כדי לעשות את זה, המקיפה הרובוטית של נאסא תהיה מצוידת במערך של מכשירים מתקדמים. ספקטרומטר ינתח את קרני הגמא והניוטרונים שמיוצרים כשפסיכה נפגעת מקרניים קוסמיות. כל יסוד בטבלה המחזורית משחרר קרני גמא באורכי גל מסוימים. אז המדידות האלה יגידו לנו איזה יסודות נמצאים על פני השטח. מגנטומטר ימדוד את השדה המגנטי של פסיכה, מה שיאפשר לנו ללמוד יותר על איך השדה המגנטי של כדור הארץ נוצר בליבתו. וכמובן, מצלמה תיתן לנו מבט קרוב יותר של פני השטח מאי פעם לפני כן. ביקור בעולם מסוג חדש לגמרי, מרגש מספיק בעצמו, אבל למשימה לפסיכה נותנת לנו סיכוי ייחודי לגלות את הסודות הכי פנימיים של הפלנטה שלנו במסלול מאוד רחוק. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.